יקירתי, את יודעת, השבוע הייתה לנו שביתת רעב של יום אחד בכלא. שביתה נגד המצב שלנו, נגד החזקת אסירים בבידוד, שכבר הרבה זמן מחכים ליחס ואף אחד לא מתייחס אליהם מול המצב הקשה שלהם, אותו הם עוברים כל יום. השביתה שלנו עברה כמו יום רגיל, כי זה לא מספיק שאנחנו שופטים, אנחנו צריכים עזרה מארגוני זכויות אדם ומהרשות הפלסטינית. ואלו דברים שקשה להשיג אותם, כי אנחנו חיים בתקופה בה אף אחד לא מתייחס לאף אחד, וכל אחד תקוע בעניינים שלו. השבוע קרו המון דברים אצלנו בכלא וגם בחוץ. ובטח את רואה חדשות, יודעת מה קורה אצלנו בשטחים וגם בעזה, אבל את לא יודעת מה קורה אצלנו בכלא, ואני רוצה לספר לך על זה. הדבר העצוב ביותר שקרה פה הוא שהנהלת הכלא חילקה אותנו לשניים. את ארגון החמאס שמו באגף אחד ואת שאר הארגונים שמו באגף אחר. אצלנו בכלא אף אחד לא היה מעוניין בבידוד הזה. לא החמאס ולא הפתח וגם לא שאר הארגונים. אבל לא שאלו אותן. משרד הביטחון הפנים החליט, החלטה והשב"ס מבצע. כל יום מכין משהו חדש עבורנו, ומהומות בשטחים נתנו להם את ההזדמנות לעשות לנו מה שהם רוצים. זה המצב אצלנו כרגע, והעתיד יכול להיות עוד יותר גרוע, מי יודע. ואנחנו בעיקר דואגים למשפחות שלנו שם בחוץ. יקירתי, אני מאוד חושש מהימים הקרובים ומחכה שהם יעברו כמה שיותר מהר. ושאחרי הסערה הזאת ננשום קצת אוויר נקי ונגלה שיש ימים יותר נורמליים. עד אז אני דואג לכולכם ומבקש ממך לכתוב לי כל הזמן. ואם משהו חסר לך, תשלחי לי ואני אעשה מה שאני יכול מכל הלב. לילה טוב ומתגעגע אליכם כל הזמן.